אני רוצה להזמין את אסתר ועמי ברזילי. יושבים פה? יפה. היא בת 75 והוא בן 79, בעל ואישה, היא מקלידה והוא מגיע, שניהם מתל אביב. זה הקואופרטיב השני. אנחנו אסתר ועמי ברזילי. שומעים? אנחנו אסתר ועמי ברזילי, גיל מצטבר 155 שנים. הכל התחיל באשמת אחי, הוא סיפר לי על פרויקט בן יהודה. התרשמתי ונרשמתי, התחלתי להקליד בהתלהבות. עמי שתמיד מבקר ושואף לטוב הרבה יותר, הציע להגיע את העבודה. כמובן שהסכמתי, ואז נחתו עליי. מי מחליף ב' ב-ה'? למה חסרים פסיקים? איך אפשר לכתוב נון סופית באמצע המילה? למה שלא תתחיל להגיע בפרויקט, שאלתי, וכך פתאום שנינו בפנים. שלב ראשון היה ללמוד טוב את כל ההוראות. קראנו, התווכחנו על כל סעיף, עמי מבית שמאי פלוס, אני מבית הלל מינוס. עברנו כמה ארוחות צהריים וערב, עד שהגענו לידי הבנה והתחילה עבודה אמיתית. כל אחד מחשב, כל אחד חשבון. אני מכירה מחשבים עוד מעבודתי הקודמת, עמי מסתמך על הניסיון שלי. אסתר, שכחתי איך מבטלים את הקווים של הטבלה. אני צריכה לקום אליו. למה דווקא אני? אחרי עבודה או שתיים, הכל נלמד. שיחות הערב והצהריים והערב שלנו מתעשרות. אני אוהבת את כתבי בן גוריון, הם בהירים ותמציתיים, מבהירים לי דברים שלעיתים שכחתי. עמי, תראה, גם בן גוריון קבע שיש לערבים זכויות. נאה דורש ואינו מקיים, פוסק עמי, שעדיין שונא את המפאיניקים. אני מתפעלת מהרטוריקה של ז'בוטינסקי, אבל שמה לב שהוא מעוות את הדברים כרצונו. לא הבינו אותו, קובע עמי. כצנלסון, ז'בוטינסקי ובן גוריון, כל אחד מתאר היסטוריה מנקודת מבט שלו, ואנחנו בארוחות צהריים מתלהבים, מתווכחים ושופטים. שיר יפה של חיים לנסקי לוקד את תשומת ליבו של עמי והוא קורא, אסתר בואי רגע, שוב זו אני שצריכה לבוא, תראי איזה שיר יפה, הוא בכלל לא הכרנו אותם שרואים. כך חזרנו להתאהב בברנר, יוחזר ברנר לאלתר, אני כותבת בהערות לאורחים. לאחר ההקלדה וההגעה של קטעים מספרי ברנר, גם הבנו טוב יותר את הפרק על ברנר מתוך ספרו של חיים באר. בלי בן יהודה לא היינו מסוגלים להעריך ולדעת את עומק הידיעה. הרגשנו שהרווחנו משהו ייחודי. קלאוזנר הפגיש אותי עם יעקב רייפמן, דמות מיוסרת ומסרסכת עם עצמה ואחרים. יש לי סימפתיה אליו. הסתכלתי בוויקיפדיה והנה אין לו ערך. התלונה שהגשתי לעמי בנושא נהנתה בתכתבי. עמי מודיע לי בארוחת ערב, קלאוזנר קורא לסיפור של שושנה מספר דניאל בשם הנובלה הקרימינלית הראשונה. האמת, בבורותי לא ידעתי שהסיפור על שושנה והזקנים לקוח מספר דניאל, ושוב תודה לפרויקט בן יהודה. היו כמה ביקורות, הנייר סובל כל דבר אני אומרת, במקרה זה עמי מסכים, הרבה מלא ללא תועלת, לפעמים עולים דיונים מדוע הכניסו מחבר איקס בלי שמות, שנינו מסכימים שספרות זה לא, אולי יש לזה ערך היסטורי עמי מציע, אולי תורם לחקר הספרות אני תוהה, למנהלים פתרונים, אנו מקניטים אחד את השני, מה יותר קשה להקליד או להגיע, תקו אין סיכום, וככה אנו ממשיכים וממשיכים עד עצם היום הזה. אני עוסק בפרויקט בהגהה. אני משווה בין הטקסט שהוקלד לבין המקור הסרוק. כ-50 שנה עסקתי בהנדסה. תחום שגם בו חשוב לאתר טעויות. אין ספק שהנושאים העיקריים בנטל הפרויקט הם המקלידים, ואסור חלילה לפגוע בכבודם. לאחר שביצעתי השנה הגהה של כ-120 הקלדות, נוכל לומר שרמת ההקלדה בדרך כלל טובה, אך אין הקלדה ללא טעויות.
כל מקליד עלול לטעות, ואני מניח שאפילו יחזור ויבדוק את ההקלדה, קשה לו לאתר את שגיאותיו הוא. לעתים נתקלים במקבץ של טעויות. אני מניח שבאומרת זה הופר ריכוזו של המקליד מחמת עייפות או הפרעה חיצונית, ומוטב היה שהיה מפסיק. ועכשיו כמה מילים על מעמדנו בפרויקט. כולם נקראים כאן מתנדבים. הגדרה זו נכונה אולי לצעירים שבמקום לבלות יושבים בבית ומקלידים. אבל עבורנו, שירו של דוד אבידן, ערב פתאומי, נפתח במילים. אדם זקן, מה יש לו בחייו? לנו העבודה בפרויקט תורמת, היא ממלאת חלק ניכר מזמננו הפנוי בתוכן תרבותי. במסגרת עבודה זו, אנו נחשפים לטקסטים שבנסיבות הרגילות, או שהיינו מתעצלים לקרוא אותם בגלל רצינותם, או שאפילו לא היינו יודעים על קיומם. לדוגמה, אקריא שיר של המשורר שמעון גינזבורג, שעודה כי מעולם לא שמעתי עליו. ארץ ילדותי, כי יבוא לפסוף מלאך המוות, ובאחרון יום ישאלני, אמור, מה משאלתך אדם, וניתנה לך תרם לכתך? בתרם עלי תריף הרבך, תרם גורלי מר נחתך, דרך החול על מלבינה, בכפר המולדת הראיני. וכי אחרי מותי, קרוב אורה צחור כנף, ביאף אותי סעל שר גן עדן וסך, לאדוני זה השאר. אך יפה ממנו מלאכי, או יפה פי שבעה, בליל סהר, השאר הקט לגן סבי, ולו נעוף לשם להריסה. ואם מלאך חבלה יהיה זה, את נפשי ככבדו השמי, לשאול תחתית יוריד, ויראים, בחר לך הגדולה במצוקות, הראיני בית אימי מרחוק, אוצר השעות המתוקות, בשמחת עין אבים שם עבר, כחג בוקר ימי. אהה, ארץ ילדותי, זיכרונות שמייך וארציכם הינם, כזיכרון כל עושר שעבר, מקור עדן ללב עם גיהנום. ועכשיו לסיום, עליו, כמו שאומרים בחידונים, ידע אישי. אספר בקצרה על פגישתי איתו, אולי חצי פגישה. ובכן, המעשה שהיה כך היה. ביוני 1934, לפני כ-80 שנה, נסעו הוריי ברכבת לבית היולדות בחיפה. בקרון ישב גם שאול צ'רניחובסקי, שהיה רופא. הוא פנה אליהם ואמר, אם יוולד לכם בן, יש לי שם יפה עבורו, קראו לו יורם. הוריי ענו לו, כי כבר בחרו בשם עבורי, אך הבטיחו לו שלא ישכחו את המלצתו. ואכן, אחי שנולד כשנתיים לפני מותו של צ'רניחובסקי, קראו לו יורם.